טוב, אני אעשה את זה קצר. מאז השיחה האחרונה שלנו חקרנו עוד קצת. ידוע לנו שרונה הפרה את תנאי השחרור בערבות. היא הלכה לבקר את אלי מרקו בספריית וידאו ולך תדע בעוד כמה מקומות. מה אתה רוצה ממני? יש לנו עדות של אלי מרקו. מצד שני הוא טיפוס מאוד לא אמין. אנחנו יודעים שגם אתה היית שם. אני רוצה שתגיד לי את האמת, אתה ראית את רונה מחוץ לבית? תגיד, אין לכם עניינים אחרים להתעסק איתם? יש כל כך הרבה פושעים כבדים בחוץ, רוצחים, אנסים, שכל מה שמעניין אתכם זה אם בחורה יצאה או לא יצאה מהבית. לא יודעים מה עיקר מה טפל. אנחנו יודעים טוב מאוד. אנחנו רק רוצים ללחוץ את רונה מסיבות ברורות. היא לא מעניינת אותנו. מעניין אותנו החבר העבריין שלה, אלי מרקו. אם נלחץ אותה, היא תעיד נגדו. אבל עזוב אותי, זה לא מעניין אותי. לא, אנחנו צריכים את ההצהרה שלך, מר קדמי. ואם לא תדבר אמת, אתה תהיה שותף לדבר עבירה. אתה ראית את רונה מחוץ לבית או לא? או מאוחר, לא? מחכים למישהו? לא עוד כמה שאני יודע. רונה מאירי, אנחנו מחזירים אותך למעצר בעוון הפרת תנאי השחרור בערבות שלך. מה אתם רוצים מהבת שלי? אני מבקש ממך, גברתי, לבוא איתנו בשקט לתחנה. לא עשיתי כלום. את הפרת תנאי הערבות שלך, את חייבת לבוא איתנו לתחנה עכשיו. לא יצאתי מהבית. יש לנו עדים, חוץ מזה, מה זה משנה? יש לי הוראות מגבוה. איזה עדים? לא יודע, את רוצה שאנחנו ניקח אותך בכוח? טוב, תראה, יצאתי רק לכמה דקות, היה לי עניין דחוף. חוץ מזה, אני כל הזמן בבית. אפילו אם יצאת לדקה אחת, זה לא משנה, אנחנו מחויבים להחזיר אותך לתחנה. אוקיי, אז מעכשיו אני אדע. בואו נחליק את זה, זה לא עניין כזה גדול. אני מתחייב שהבת שלי לא תצא מהבית, אפילו לא לתלות כביסה. אני מצטער מאוד, אדוני, זה לא משהו אישי נגדכם, יש לי הוראות מגבוה. בואי בבקשה איתי. חכו רגע. מה הולך פה? שני עולמות נפרדים, הפוכים מנוגדים, ואין ביניהם שום דמיון. שני חלומות אבודים, ואנחנו אחודים. סיכוי של 1 ל1,000,000, אז בואי ונשתה לחיי האהבה הסוערת והאכזרית. בואי ונשתה לחיי האהבה האחת הבלתי אפשרית. שמך מלטף את שפתיי ואליי מבטיי, ויש בי סופת מחשבות. אתה מעליי, מתחתיי, בתוכי, בנשימותיי. אבל המילים מתעכבות, אז בואי ונשתה לחיי האהבה הסוערת והאכזרית. בואי ונשתה לחיי האהבה האחת הבלתי אפשרית. כמה שהיא מכשפת, כמה שהיא מטרפת, ותמיד על סף תהום עמוקה, אבל כמה שהיא מתוקה. מי את? אני חברה של רונה, ואני חושב שאתם עושים שגיאה. שגיאה? כרגע רונה הודתה שיצאה מהבית. רק לכמה דקות. אז מה, אתם לוקחים אותה למעצר על שטות כזאת? רגע, אתם חושבים שזה גן ילדים פה? רונה מאירי, אני מבקש ממך לבוא איתי למעצר, בלי בעיות. לא, אני לא אתן לכם לקחת אותה. גברתי, תני לי בבקשה לעבור. לא רוצה. רגע, אתם עושים לי פה מרד עכשיו? אתם רוצים שאני אזמין עוד שוטרים ואז זה יהיה באמת לא נעים פה? אני בטוחה שאם רונה יצאה מהבית זה כנראה היה עניין של חיים ומוות. נכון, רונה?
אני מוכנה לחתום שאני אחראית שהיא לא תעמוד על יד חלון עד המשפט שלה. אני מעריך מאוד את זה שאת רוצה לעזור לחברה שלך, אבל אני עושה את העבודה שלי. רונה מאירי, אני מבקש ממך לבוא עכשיו בלי בעיות. בלי משחקים, נו. לבוא, אחרת אני אצור גם את המשפחה וגם את החברים שלך. בבקשה. בסדר, אני אבוא איתכם. אני מלשין, אני ממש מלש. עשיתי מה שהייתי צריך לעשות. אתה לא מתכוון להלשין עליה. אתה רוצה את העצה שלי? אל תספר להם כלום. אני צריך את ההצהרה שלך, מר קלמי. אם לא תדבר אמת, אתה תהיה שותף לדבר עבירה. אתה ראית את רונה מחוץ לבית או לא? מיכאל, אני מצטערת. אני לא יודעת מה עוד יכולנו לעשות. אין מה לעשות. היא טעתה, היא צריכה לשלם על זה. אני בטוחה שזה יסתדר איכשהו. המצב כל כך מייאש. אני עובר תקופה כל כך קשה. יש משהו שאני יכולה לעשות? מה את יכולה לעשות? אין לי כסף לקנות אוכל. פיטרו אותי. רונה במעצר, החתונה עם דורון נדחתה. הכל נראה כל כך שחור. ממש שחור. התקופה הזאת חייבת לעבור. היא תעבור. השאלה אם התקופה שתבוא אחריה תהיה יותר טובה, או כמו שאני רואה, הרבה יותר גרועה. בוקר טוב. אני מפריע. מה אתה עושה פה? באתי לעדכן אותך בקצת חדשות. מישהו ראה אותך נכנס? אף אחד לא יזהה אותי ככה. טוב, תגיד את מה שיש לך להגיד ותלך. רונה נעצרה. היא הפרה את תנאי השחרור שלה והמשטרה עצרה אותה. יופי. יש עוד. בדיוק כשהגיע אליי לספרייה, דורון הגיע וראה אותנו מחובקים. מעולה. לפי הפרצוף שלו, לא נראה לי שהוא ירצה לדבר עם רונה בזמן הקרוב. שמחה מאוד. עכשיו הדרך תהיה פתוחה בשביל שתינו להחזיר אלינו את רונה ודורון, כל אחד לבן הזוג המקורי שלו. טוב, אז תודה שבאת, היה כיף לראות אותך. כדאי שתלך לי פה לפני שמישהו ייכנס ויזהה אותך. כן, בשמחה, בשמחה. אני רק צריך את התשלום שלי. איזה תשלום? אנחנו סיכמנו שאני אשאל לך על הפריצה אחרי שיעבור קצת זמן, כדי שלא יוכלו לעקוב. אני לא מדבר על הכסף מהפריצה, סמדר. פריצה זה כסף קטן. זה מה שביקשתי ממך לעשות, וזה מה שעשית. את הכסף הזה תקבל. להזכירך, התוכנית שלך לא הייתה להכניס את רונה לבית סוהר, אה? היא הרי תצא ממנו. וכשהיא תצא, הם יחזרו להיות ביחד. אז מה? מה אז מה? רצית שאני אגרום לדורון להפסיק להאמין, נכון? רצית שהוא יתאכזב מרונה. ואני עשיתי את זה טיפ-טופ. איך? איך? אולי בזה שגרמתי לה להפר את הערבות שלה. אולי בזה שגרמתי לדורון לראות אותנו מחובקים אחרי שנשבעה לו, שהיא אוהבת רק אותו. בקיצור, אני עשיתי פה הרבה עבודה אקסטרה, אבל עבודה אקסטרה, את צריכה לשלם. אתה סחטן. כן. אבל אני יכול להפסיק עכשיו. פשוט אצא מפה. בלי התחפושת, אני אתחיל להסתובב קצת ביקב, ואני אגיד שלום לאנשים, יגידו לי, שלום אלי, מה נשמע? אני הייתי אצל סמדר, הכל בסדר. מתאים לך? שמעת שאבנר בא לישון במועדון? סידר לו איזה מזרון בפינה. בשביל מה לא לישון במועדון? יש לו דירה. כן, אבל החבר של השותפה שלו חזר לדירה, אז היא ביקשה מאבנר לעזוב. כן, אבל לישון על הרצפה? מה, אין לו הורים? או יש לו גרים בבאר שבע? אז שיזכירו, דירה נורמלית. אין להם כסף. אוי, כסף, כסף, כסף. כל הזמן אנשים חושבים רק על כסף. נמאס כבר. מי זה?
אין לי מושג. אל תתני לאף אחד להיכנס, אני נראית כמו הבם. מי זה? גידי, אפשר להיכנס? בשום אופן לא. מה אתן עושות שם? דברים של בנות. אם ככה, אז בסדר. מה נשמע? צא מיד. חשבתי שאני שומע את הקול של ספיר, אבל אני לא רואה אותה. מי זה הכי זר הזה? תצא מפה, מפלצת! אמרו לך לא להיכנס. מה את צורחת? אפשר לחשוב שאת ערומה. לא יפה. יאללה. ראיתי דברים הרבה יותר גרועים מזה. אז מה קורה? עצרו עוד פעם את רונה. בגלל הפרת תנאי השחרור בערבות. בסדר, אני אשלם לך. אבל לא יכולה כרגע. זה בסדר, לא צריך את כל הסכום מראש. מספיקה מקדמה, נניח 10,000 שקל במזומן. אלי, אני כבר לא נשואה לדורון, אני שכירה פה ביקב. 10,000 שקל זה המון כסף בשבילי. אני בטוח שתמצאי איזה תכשיט, שבעלך לשעבר נתן לך איזה משהו שווה ערך לפחות. אני לא מתכוונת להתחיל למכור את התכשיטים שבעלי נתן לי, יש להם ערך סנטימנטלי. זה בסדר. כשתחזרי אליו, הוא יקנה לך חדשים. אלי, תפסיק, אני מבקשת. סמדר, את הכסף עד סוף היום. או סמדר. ברצינות? כן. היא יצאה מהבית, אסור היה לה. איך המשטרה עלתה על זה? לא נעים לי להגיד, אבל כנראה שזה אבא שלך שסיפר למשטרה. איך אתה יודע? שנייה אחת הוא רואה אותה ואת אלי ביחד, ישר אחרי זה המשטרה מגיעה אחרי שמישהו הלשין. אז מי זה יכול להיות? טוב, אם אבא שלי סיפר למשטרה על רונה, אז כנראה שהייתה לו סיבה טובה. איזה סיבה יכולה להיות לו? תראה, זה לא שרונה היא איזה תמימה או משהו. אני לא מאמין למה שאני שומע עכשיו. גידי, אתה יודע שאני מתה על רונה ושהחלום שלי זה שהיא ואבא שלי יהיו ביחד. אבל אפילו אני חייבת להודות שיש פה יותר מדי דברים שמרמזים על זה שרונה היא לא בהכרח נקייה בסיפור הזה. כמו מה? אל תהיה לי צדיק עכשיו. אפילו האנשים הכי טובים וישרים יכולים למעוד. גם אתה. כשהיית צריך כסף, נתת לעשות כל מיני עבודות בשביל אלי מרקו שלא היו בדיוק חוקיות. אבל מאיה, אני לא פרצתי, אני לא עשיתי כלום. אבל אתה עזרת לאלי מרקו לפרוץ, זה בול אותו דבר. חוץ מזה, עכשיו המצב הרבה יותר חמור. אין לכם כסף, אבא שלך לחוץ. רונה יודעת שהוא כבר ניסה להתאבד פעם אחת. אולי היא רצתה לעזור לו איכשהו. אולי היא חשבה שזה יהיה קל ואף אחד לא יגלה. טוב, בקיצור, את מסכימה עם המשטרה? את חושבת שרונה חשודה? אני בסך הכל אומרת שאפשר להבין את אבא שלי אם הוא מבולבל ולא יודע למה להאמין. צריך לתת לו את הקרדיט. בכל אופן, אותי חינכו שלא מלשינים בשום מקרה. אבא שלי לא הלשין, אני בטוחה בזה. מקסימום שאלו אותו כמה שאלות והוא אמר את האמת. אצלי זה נחשב על שנה, ואת מגנה על מי שהלשין, הבנת? לאן אתה הולך? סמדר, אולי תכירי לי את האדון, אני לא חושב שנפגשנו עדיין. שלום. היי. אני אלכס קדמי, מנכ"ל היקב. יס. זה מר מרקוס, הוא לקוח חדש שלנו מאמריקה. Really, that's great. I'm so happy to meet you. מר מרקוס מבין עברית. יס, עברית. קצת, קצת. אוקיי. מה אתה, מסעדן, מלונאי? יס, מלונות. מלונות, הרבה מלונות. לס וגאס. לוס אנג'לס. מר מרקוס חושב להזמין יין ישראלי למלונות שלו בחו"ל בשביל קהל הלקוחות היהודי שלו. באמת? אז אני ממליץ על השרדונה שלנו, יש לו הצלחה גדולה מאוד בחו"ל. או שאתה מעדיף את המרלו. אני לא אומר לא למרלו. טוב, מר מרקוס חייב ללכת. אז יש לך את הפרוספקטים שלנו, נכון? אז אנחנו נהיה בקשר. Well, it was a pleasure. ביי. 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 בן אדם נחמד. כן, מקסים. היי, מה, טוב שבאת. יש לי רעיון גדול. כן. אני רוצה לעשות תחרות בלשים פרסים באינטרנט.
אנשים באינטרנט, לא הבנתי. אני אתן להם משימה להביא איזה מידע מהאינטרנט, ונראה אם יצליח להשיג אותו הכי טוב שאפשר. למשל, כמה עולה המבורגר של מקדונלדס באוסטרליה. תראי, אני אכנס למנוע חיפוש. מה העניינים? מה? את לא ממש מקשיבה לי. סתם, אני קצת מוטרדת. קרה משהו? רבתי עם גידי. טוב, זה קורה, זוגות רבים. פעם זה רציני. רמזתי לו שאני חושבת שרונה אחותו באמת אשמה בפריצה לעקב. בדרך כלל החושים שלך לא טועים. זה לא שאני חושבת שהיא בן אדם רע, זה רק שכבר התאכזבתי ממנה בעבר. מתי? היא הרי באה לעבוד אצלנו בתור מטפלת, והיא נראתה לי לגמרי מקסימה ותמימה. עד שגיליתי שלא רק שהיא לא אחות מוסמכת, אלא גם היה לה חבר עבריין וכמה תיקים במשטרה. בקיצור, מאז הבנתי שאי אפשר לסמוך רק על מראה עיניים. שגם אנשים הכי חמודים ומקסימים לפעמים מתגלים כשקרנים. אף פעם אי אפשר לדעת. אני מתה על רונה. אבל אני לא שוכחת שתפסתי אותה בכמה שקרים. לכן אני נזהרת לשפוט גם עכשיו. נשמע די משכנע. דיברת על זה עם גידי? גידי לא מוכן לשמוע מכלום. מאוד רגיש עכשיו. יש לו הרבה בעיות בבית עם אבא שלו, המצב הכלכלי שלהם לא טוב. כמה שאנחנו אוהבים אחד את השני, תמיד יש בינינו מתח בגלל הכסף. את לא צריכה להתנצל על זה שאת באה מבית עשיר. שלא לדבר על זה שהוא נהיה לי גם קנאי. אל תתני לו לקנא. איך אני עושה את זה בדיוק? מה עם גלית והילדים? מצב לא כל כך טבעי, אתה יודע. מצד אחד אני רוצה להיות עם אתי, מצד שני אני גר בבית עם גלית, כדי לא לפגוע בילדים. למרות שאנחנו ישנים בחדרים נפרדים, זה... אתי קצת מקנאה. למה? כי היא חושבת שגלית מנסה להחזיר אותי אליה. וזה נכון? האמת היא שכן. ויש סיכוי שזה יקרה? לא. לא בגלל שאני מאוהב באתי או משהו כזה, פשוט ביני ובין גלית יש תהום עמוקה מדי. עד כדי כך? חוסר תקשורת וחוסר אמון מוחלט. לא נראה לי שנצליח להתגבר אי פעם על הפער הזה. אני מבין איך שאתה מרגיש. לצערי, גם אני ואימא הגענו למצב הזה. אלכס, אני צריכה לדבר איתך. יונתן, אכפת לך? ממש לא. למילא צריך לחזור לעבודה. חשבתי הרבה על ההצעה שלך. חיפשתי אותך. אמרו לי שאת פה. כן, אני באה לפה לפעמים לבשל ולנקות עד שרונה תצא מהמעצר. יפה מאוד מצידך. התגעגעתי אלייך. אני מבין שאת עוד כועסת. לא, לא כועסת. כועסת. את לא יכולה להסתיר את זה ממני. מה אני אגיד לך? אני לא אוהבת את הרעיון שאתה עדיין גר עם גלית. אבל את יודעת את המצב שלי עם גלית. אני גר איתה בגלל הילדים. את לא יכולה להיעלב לכל הזמן מזה. כן, אתה אומר שזה בגלל הילדים, אבל יש לי הרגשה שתחזור אליה, ולא בא לי להיות זאתי שתבלט את הזמן עד שתפתור את הבעיות שלך עם אשתך. הבעיות שלי עם אשתי לא ייפתרו. אני פשוט לא אוהב אותה יותר. כן, אבל אתה יכול עוד להשתכנע בגלל הילדים. לא, אני ראיתי אותם, הם מקסימים, באמת. הדבר שהם הכי רוצים בעולם זה שאבא שלהם ואמא שלהם יחזרו להיות ביחד. אני אפילו התרגשתי כשהם ציירו לך ציורים והתחננו לפניך. אני בטוח שגלית הנדסה גם את הסצנה הזאת. למשל דורון. הוא היה מוכן לוותר על האושר האישי רק בשביל הילד, ולחיות עם סמדר. אצלי זה לא יקרה. אתה לא יכול להיות בטוח. מיליוני אנשים מתגרשים בעולם הזה, גם כשיש להם ילדים. אני לא מאמין שזוג לא מאושר צריך להיות ביחד רק בשביל זה. לא יודעת כלום. מה יש פה לדעת? ילדים הם לא טיפשים. הם יודעים בדיוק מתי ההורים שלהם רבים ולא מסתדרים. אני אוהב אותך בלי קשר לגלית. העוף. וואו, את אפילו מבשלת להם. כן, זה המינימום שאני יכולה לעשות, בשביל לשמח את המשפחה של רונה, שהיא כל כך סובלת במעצר. אפילו דורון לא תומך בשעות הקשות האלה.
כן, טוב. בטח חושב שהיא באמת אשמה. מסכנה רונה, כולם נגדה. אני לא חושב שהיא פרצה. אתה בודד בדעה הזאת. אל תספרי לו כל דבר שאת עושה איתי, וככה הוא לא יקנא. אני לא מתכוונת להסתיר מגידי שום דבר. הבעיה היא שלא נראה לו שאנחנו מבלים ככה ביחד במועדון, מדברים על כל מיני דברים. הוא יודע שאני מספרת לך עליו, וזה מעצבן אותו. נשמע כאילו יש לכם קצת יותר מדי בעיות בשביל זוג צעיר ומאוהב. כן, יש עכשיו בעיות. אבל ככה זה בחיים, תמיד יש בעיות, לא? וואי, את בת 17. בגיל הזה, האהבה צריכה להיות כיפית ובלי דאגות. במקום זה את באה הנה כל יום עם בעיה חדשה. די, אם את לא מאושרת עם היחסים האלה עם גידי, אז אולי לא בשבילך. הוא כולו החבר הראשון שלך, יהיו לך עוד מלא. או, הנה, $2.10. מה? מחיר של המבורגר של השטן הקפיטליסטי באוסטרליה. שווה לנסוע, אה? טוב, בואי נחבר על טיסות. אני מסכימה. באמת? כן. אני אוהבת אותך ואני רוצה להתחתן איתך. ורדלה, אני אוהב אותך. עשית אותי בן אדם מאושר. גם אני מאושרת. צריכים לחשוב על התוכניות. איפה נתחתן? תגידי לי, מה עם בעלך? מה איתו? סיפרת לו כבר? לא, אני כל הזמן מחכה לרגע המתאים. טוב, את לא יכולה לדחות את זה עוד ועוד. אני מציע שתתקשרי מפה ותגידי לו. מה, בטלפון? מהעבודה? את צודקת, זה לא מכובד. את יודעת מה? תיקחי כמה שעות חופש, סעי הביתה ודברי איתו. זה לא כל כך פשוט. אני צריכה לחשוב גם על הילדים, גם להם צריך לספר. אז מה את מציעה? אני צריכה למצוא את הרגע הנכון לספר לכולם כמו שצריך. אל תדאג, אני מבטיחה לך שאני אספר עוד היום. את יודעת מה, גם אם כן. גם אם היא פרצה ליקב וגנבה כמה בקבוקים מהאוסף הפרטי של אבא שלי, אפשר לחשוב. מצטער שלא חשבתי על הרעיון הזה בעצמי. כל העניין הזה יצא מפרופורציות. אתה מתוק. את התלונה אי אפשר לבטל, כי המשטרה כבר מעורבת, אבל... אני יכול להחזיר את מיכאל לעבודה. זה יכול להיות מעולה. זה מה שאני אעשה. תראה, גם מיכאל וגם גידי לא ידעו בזה, אבל לדעתי הם אוטוטו נזרקים לרחוב כי אין להם כסף. שלא נדבר על המצב הנפשי של מיכאל. למיכאל יש בעיות נפשיות? בפעם האחרונה שהמצב הידרדר, אז מיכאל ניסה להתאבד. לא ידעתי. כן, הוצאנו אותו מזה, זה לא היה קל. אתה באמת חושב שאלכס הסכים להחזיר אותו לעבודה? גם אני בוס ביקב הזה. אני לא אתן שיזרקו את מיכאל לרחוב בגלל השטות הזאת. יש לך לב טוב, יונתן. לא ישן טוב בלילה. מרגיש רע עם זה שסיפרתי למשטרה על רון. עשית מה שאתה צריך. כן, וככה נגמר הסיכוי שביני ובין רון יהיה משהו. כנראה שלא היה מנוס מזה. אבל אם היא תצא זכאית, איך אני אסתכל לה בעיניים? סליחה שאני מפריע, מר קדמי. פשוט עברתי פה לגמרי במקרה ליד היקב וחשבתי לעדכן אותך לגבי המשך החקירה. נשמח לשמוע. בזמנו מצאנו שערות בזירת הפשע. בבדיקת DNA שערכנו גילינו שהשערות זהות בדיוק לשערות של החשודה רונה. שערות? כן, שערות של רונה. זה מדהים מה שהמדע מסוגל לעשות היום. אנחנו נצרף את הראייה הזאת כהכנה לתיק שלה לפני משפט. תודה על העדכון. חשבתי שתשמח לדעת. להתראות. הוא איש עסוק מאוד. בכל זאת הוא מוצא זמן לבוא לכאן כל הזמן. אני יודע למה הוא עושה את זה. הוא בעצמו אמר לי. זה לקשרים של אבא שלך. לא. הוא רוצה שאני לא אאמין לרונה. כמה שרונה תהיה יותר בודדה, היא תהיה יותר מיואשת. כמה שהיא תהיה יותר מיואשת, היא תסכים להודות בכל, ובעיקר להעיד נגד אלי מרקו. כל הבלגן הזה הוא לא בשביל רונה. כדי לתפוס את אלי מרקו, הם משתמשים ברונה כדי לתפוס את אלי מרקו.
אבא, אני רוצה להחזיר את מיכאל חזרה לעבודה ביקב. בשום אופן לא. בן אדם אין לו מה לאכול. הוא לא אשם שהבת שלו עשתה שטות. היא לא סתם עשתה שטות, היא פרצה ליקב בו הוא עובד, למקום שלמיכאל היו מפתחות. המשטרה לא הוכיחה שום קשר בינו לבין הפריצה. אני לא מחכה שהמשטרה תוכיח. אני לא מחזיר אותו לעבודה עד שאני לא בטוח ב100% שהוא לא עזר לבת שלו בפריצה הזאת. תגיד, אין לך לב? הילדה שלו יושבת בכלא. יש לו ילד בתיכון שהוא צריך לפרנס, המזנון שלו נסגר. יונתן, אני לא יכול להיות האחראי על כל המובטלים בעולם הזה. יש הרבה מסכנים, אין מה לעשות. אבא, הוא ניסה פעם אחת להתאבד מרוב ייאוש. הוא עלול לנסות את זה עוד פעם. אתה רוצה לקחת את זה על המצפון שלך? אני יכולה להיכנס? בבקשה. אני החלטתי לבוא ככה ברגע האחרון. לא צלצלתי כי פחדתי שתגידי לי לא לבוא. אני רוצה להתנצל, אני מרגישה מאוד רע. האמת היא שדי נפגעתי ממך. אני יודעת. אני לא הייתי צריכה להאשים אותך שלקחת לי את גידי. זה היה סתם. גידי הוא בן אדם בוגר עם דעה משלו. אני יודעת שגידי זה לא סחורה. הוא בחר בך ולא בי, ואין מה לעשות. לא הייתי צריכה לצעוק עלייך ולהאשים אותך. זה בסדר. גויה אמר דברים שלא התכוונת. חשוב לי שנמשיך להיות חברות. בגלל זה אני גם רוצה להתנצל שאני לא סיפרתי לך את כל האמת לגבי מה שקרה איתי ועם גידי בשבוע האחרון. אז אני חייבת לזוז ואני חייבת לך. תודה. ביי. רגע, על מה את מדברת? סתם, זה לא משהו חשוב. ספרי לי בכל זאת. אולי לא כדאי כל כך שאני אספר לך. נו כבר, ספרי לי. נו, נשאר לך עוד ספק שרונה פרצה ליקב? הם אמנם מצאו כמה שערות, אבל זה לא אומר שהם נפלו שם ביום של הפריצה. אולי רונה עברה שם בהזדמנות אחרת. אולי די עם השכנועים העצמיים האלה? כמה ראיות צריכים עוד למצוא כדי שתבין ותאמין שרונה היא העבריינית בכל הסיפור הזה? אתה צודק. אני לא מנסה להיות אכזרי, רק מציאותי. אני חייב לדעת שגם בשבילי מסכת הראיות נגד רונה באמת מרשימה. צריך להיות אדם עם הרבה דמיון כדי לחשוב שמישהו מפליל אותה. זה מתאים אולי לסרטים, אבל מה לעשות שאנחנו חיים במציאות? כנראה שרונה פרצה ליקב. למה היא עשתה את זה? אנשים עושים כל מיני דברים מוזרים בעולם רק כדי לזכות בתשומת לב. יש כאלה שאוכלים נמלים. יש כאלה שמגדלים דשא על האוטו שלהם. לך תבין את הטבע האנושי. אני פוחדת שתכעסי עליי. רגע, את מנסה להגיד לי לא, אל תדאגי, אני לא שכבתי עם גידי. לרגע לחצת אותי. אני בחיים לא הייתי עושה לך דבר כזה. אני מבטיחה לך שלא שכבתי איתו. אז מה כן? אני נשבעת לך שאני לא התכוונתי לעשות לו כלום. פשוט, אני ידעתי שהוא מדוכא בגלל רונה וכל זה, והלכתי לבקר אותו בבית. אני לא רוצה לשמוע את זה. הוא היה פשוט במין דאון כזה, והוא ביקש ממני שאני אשאר איתו, ושאני אעזור לו להירגע, ושאני אעשה לו מסאז'. שתעשי לו מסאז'? כן, זה כלום. אני הייתי עושה לו המון מסאז'ים כשהיינו חברים. זה היה מרגיע אותו. למשל, לפני בחינות. הוא סיפר לי שבאת לבקר אותו, אבל הוא לא אמר לי שעשית לו מסאז'. בגלל זה לא היה לי נעים ממך. אבל זה לא כל כך נורא. טוב. זה רק מסאז', זה באמת לא כזה נורא. בהתחלה זה באמת היה רק מסאז'. הבעיה היא שאחר כך גידי התחיל להתחמם נורא והוא רצה להכניס אותי למיטה. אני לא הסכמתי כמובן, אני הלכתי משם בלי שיקרה כלום. תראי, זה לא שהוא בגד בך או משהו כזה, אבל פשוט לא נעים לי מכל זה ואני לא רוצה להיכנס בתוך היחסים שלכם. כלנית, את לא משקרת לי, נכון? אני לא מטומטמת.
אם הייתי משקרת לך, את הייתי יכולה לגלות את זה בחצי שנייה. היית שואלת את גידי. אני באמת אשאל אותו. תשאלי אותו, אם את לא מאמינה לי. אבל אל תגידי לו שאני סיפרתי לך. ברור שלא. ותודה שאת אומרת לי את כל זה. מה שאתה אומר לי רק מוכיח לי שמיכאל הוא בן אדם לא אמין ומסוגל לעשות דברים קיצוניים בגלל המצב הכספי שלו. יש הרבה מובטלים שאין להם מה לאכול, אני בטוח שאחד מהם יהיה שמח להיות איש התחזוקה החדש של היקב. מה הקטע שלך? למה אתה הולך נגדי? אני שואל אותך אותו דבר. מה כל כך אכפת לך על איש תחזוקה שאתה בקושי מכיר? כי זה מהלך אכזרי, וזה עושה שם לא טוב לעסק. מה שעושה שם לא טוב לעסק זה אנשים לא אמינים שעובדים בו. אני הקמתי את העסק הזה במו ידיי. אני מכיר פה את כל העובדים באופן אישי, וסומך עליהם ב100%. כל עוד האנשים טובים אליי, אני טוב אליהם. אבל ברגע שמתגלה מישהו כלא אמין, הוא עף, חד וחלק. כן, אבל... יונתן, אני לא רוצה לדבר על זה יותר. זה ריח. אתי בישלה לנו עוף, בחורה זהב. הביאה עוף מהבית כי יודעת שלנו כסף. באמת יפה מצידה. בוא, שב, תאכל. לא, אני לא אוהב. מה קרה? הייתי אצל מאיה עכשיו. היא חושבת שרונה באמת פרצה. והיא גם מגנה על אבא שלה שהסגיר אותה. אל תיקח את זה קשה. לא, כלנית צדקה אבא. כל הזמן הזה אמרה לי שאנשים עם כסף תמיד ישמרו על עצמם ועל הרכוש שלהם. וזהו. ותמיד יתנסו על אנשים כמוני וכמוך. אתה באמת חושב שמאיה רואה את עצמה מעליך? אני לא יודע מה אני חושב. כל הזמן הזה שאנחנו ביחד, היא תמיד נזהרת לדבר איתי על כסף. כי לה תמיד יש ולי תמיד אין. היא גם בקטע הזה של לעזור ולייעץ כל הזמן. גם היא וגם אבא שלה תמיד משחקים לי אותה, אנשים נאורים וליברליים. כשמגיע רגע האמת, לא מאמינים לא לרונה, לא לי, וגם בך הם חושדים. לא ממש. נזהרים עד שיתבררו העובדות. עובדה שהם פיטרו אותך, אבא. וכל זה בגלל מה? בגלל מה? אפשר לחשוב שלמישהו אכפת מהאוסף בקבוקים הדבילי הזה. איזה מין אנשים אלה שאוספים בקבוקים שכל אחד שווה 100,000 שקל, כשלאנשים אחרים אין בכלל מה לאכול? מה זה? אלכס לא עשק אף אחד כדי לעשות כסף. הוא הקים עסק, העסק הצליח, הוא רואה ממנו כסף, זכותו לעשות עם הכסף מה שהוא רוצה. כן. יש כאלה שאוספים פקקים, ויש כאלה שאוספים בקבוקי יין נדירים. בדיוק. אבל זה לא העניין של הכסף שמטריד אותי בכלל. זה התחושה הזאת של העליונות שלהם. אתה מבין למה אני מתכוון? אולי לא הבנת נכון את מאיה. היא דווקא נראית בסדר. קח לדוגמה את דורון למשל. הוא הרי אהב את רונה, נכון? הוא רצה להתחתן איתה. ופתאום, הופ, הוא כבר מאמין שהיא פרצה. ולמה? כי המשטרה אמרה. גם מאיה אותו דבר. אבא, אני אומר לך, רונה טיפלה בה כמו אימא. כמו אימא, אפילו היא אמרה שהיא כמו אימא בשבילה. ובסוף מה? היא בחרה במודע בצד של המשטרה. אולי היא רוצה לגבות את אבא שלה. כמו שאתה רוצה לתמוך בי. אין. כלנית צדקה, העשירים הם מניאקים. כל מה שחשוב להם זה המכוניות שלהם, התכשיטים שלהם, הווילות, הפוזה הזאת. מה קרה? מצאת זמן פנוי מהעיסוקים שלך לבוא לבקר אותי? לא היה לי אומץ עד עכשיו. בטח שלא. אתה רק יודע להלשין למשטרה מאחורי הגב, לא לעשות דברים פנים אל פנים. המשטרה ידעה שהפרתי את הצו, הם באו וחקרו אותי פעמיים. פעם ראשונה לא אמרתי כלום, שיקרתי. אז הלשנת עליי רק בפעם השנייה. איזה בן אדם מקסים אתה. אתה יודע מה הבעיה שלך? שאתה גם רוצה להלשין וגם רוצה לצאת טוב בעיני עצמך. לא. לא הולך ביחד. מה יכולתי לעשות? המשטרה לחצה אותי. רחמנות עליך. איך המשטרה ידעה על זה בכלל?
אין לי מושג. חשבת על זה שאולי הם שמו מעקב על הבית שלך? לא חסרים רוצחים ואנסים במדינה שישימו מעקב דווקא על פורצת מסכנה כמוני. לא נראה לך מוזר? זה נראה לי מוזר, אבל את יודעת שאין לי שום יכולת להתערב בדרכי החקירה של המשטרה. חבל. אולי אם היית מתערב, היית מצליח לגלות מי מנסה להפליל אותי. מה שאותי מעסיק זה שנפגשתי עם אלי מרקו. יצאת מהבית למרות שהיה אסור לך ולמרות שנתתי התחייבות אישית שלא תעשי את זה. מה היה כל כך דחוף? אז זה משנה, עשיתי את זה. ואתה ישר רצת להלשין. כי אני בתור אזרח שומר חוק חייב לספר את האמת למשטרה אם הם שואלים אותי. אז פעם ראשונה שיקרתי, פעם שנייה מה יכולתי לעשות? חוץ מזה, אם כולם ישקרו למשטרה, איך הם יעשו את העבודה ויגלו אם את חפה מפשע או לא? חבל שאתה צריך את המשטרה. חבל שאם אני אומרת לך שאני חפה מפשע זה לא מספיק לך. אני כל כך רוצה להאמין לאחרונה, אבל... אבל מה? את שיקרת לי כל כך הרבה פעמים, שאני לא יכול להסתמך רק על מה שאת אומרת. אם היית אוהב אותי באמת, אם רק היית מסתכל לי בעיניים, היית יודע שלא עשיתי את זה. אתה לא מסוגל לעשות את זה. אתה מעדיף לרוץ כמו אח בראש ולהלשין. מה שאני עשיתי לא נקרא על שנה. זה בדיוק על שנה. ובעולם שממנו אני באה זה הדבר הכי נמוך, הכי שפל שבן אדם יכול לעשות. אצלנו לא מלשינים על האויב הכי גרוע, ובטח לא על האישה שאתה אוהב. ובעולם שאני בא ממנו, לאנשים יש כללים של אתיקה, כללי מוסר. אנשים לא מזלזלים בקרובים אליהם. אנשים לא פורצים ולא גונבים. אנשים לא משקרים לאלה שמנסים לעזור להם כל הזמן, כאילו לאמת אין שום ערך. אז כנראה שבאנו משני עולמות נפרדים. כנראה שאנחנו לא מתאימים, דורון. שוטר? מה את עושה? אני לא רוצה לראות אותך יותר בחיים. קח אותי מפה. יש לי חדשות טובות. החלטתי להחזיר את אבא שלך לעבודה. אלכס אישר את זה? לא ממש שאלתי אותו. חשבתי שכל מינוי עובר דרכו. אני מנהל הייצור. יש לי זכות להעסיק אותך גם אם אבא שלי מתנגד. אני לא אוהב את זה, אני לא אוהב שאתה נלחם בו כדי לעשות לי טובה. אני לא עושה לך טובה. אני מאמין שלא מפטרים עובד כל עוד לא הוכחה אשמה נגדו. אני גם לא רוצה נדבות, אני רוצה להרוויח את העבודה שלי ביושר. אבא, אם יונתן מציע עזרה, אני לא חושב שצריכים להגיד לו לא. אתה הראשון במשפחה שלכם שתומך בנו. כולם נגדנו, אפילו דורון ומאיה. כן. המשפחה שלי יכולה להיות מאוד קרה כשמחליטים לנדות או להחרים מישהו. אני הייתי בתפקיד הכבשה השחורה די הרבה זמן, תאמין לי, לא נעים. אתה יכול לראות בי ידיד. זה מרגש אותי לשמוע את זה. אפשר להגיד שאתה חוזר לעבוד אצלי? אני רוצה לתת לך צ'ק מקדמה על החשבון. רגע, כסף עוד לא, אני עוד לא חי ברחוב. טוב, אני אשמח לחזור לעבודה. איזה זמרת את אוהבת? בריטני ספירס? כן. אז בוא נראה אם נצליח להוריד איזה שיר של בריטני מהאינטרנט. איפה מאיה? צריכה להגיע. מישהו שכח פה את הבגדים שלו. זה בסדר, זה שלי. מה זאת אומרת? מה, אתה גר פה? כן. חשבתי שיש לך דירה. החבר של השותפה שלי חזר, אז הייתי צריך לעזוב. מה, לא סיפרה לך? לא. טוב, אני מקווה שאני לא מפריע לך או משהו. לא, אתה לא צריך להתנצל, אבנר. לאן אתה הולך? אתה לא רוצה לחכות למאיה? אני אחפש אותה כבר אחר כך. אוקיי, בריטני ספירס. היי. איפה היית? אצל רונה במעצר. מה שלומה? כועסת. היא טוענת שאני לא בסדר, שאני לא מאמין לה, שהיא מאוכזבת ממני, שאני יותר גרוע מהפושע הכי שפל בגלל שהלשנתי עליה. בקיצור, לא רוצה לראות אותי יותר בחיים. חוץ מזה, הכל בסדר. עשית מה שהיית צריך לעשות. לשמוע את זה ממך זה קצת מפתיע.
אני יודעת להפריד בין הרגשות שלי לבין ההיגיון. אין לי מה לבוא אליך בטענות שכל יום המשטרה מוצאת עוד ראיות נגד רונה. בינתיים ההגנה שלה מסתכמת בלהגיד 1000 פעם שהיא לא עשתה כלום. גם את לא מאמינה לה. בוא נגיד שהטיעונים של המשטרה מאוד משכנעים ושל רונה הרבה פחות. אמרתי את זה אפילו לגידי. מה הוא אמר? כמובן שהוא כעס. האמת היא שממש רבנו בגלל זה. חבל, מה, את לא צריכה לקשור את העניין של רונה עם היחסים שלך ושל גידי. אבל איך אני יכולה שלא? תדברו על דברים אחרים. אבל אי אפשר, אבא. לגידי ברור שרונה לא עשתה כלום, הוא לא מוכן לקבל שום דעה אחרת. אבל אם את באמת אוהבת את גידי, את לא צריכה להעניש אותו על מה שאחותו עשתה או לא עשתה. אני לא מענישה אותו. אני רק מנסה לגרום לו לראות שאולי היא לא תמימה כמו שהוא חושב. אולי רונה תצא זכאית בסוף. למרות שאני לא מאמין. כל יום יש עוד ראיות. עכשיו מצאו שערות ליד הכספת וה-DNA מוכיח שהן של רונה. אבל ממש נראה כמו תיק סגור. כן, הסיכוי שהיא תצא זכאית הולך ונעשה קלוש. גם אם זה כן יקרה. כן, מאוד קשה לשקם את היחסים שלנו. באמת בסדר, אין לך מה לדאוג. סידרתי הכל. אתה תתנהג כאילו לא פוטרת, כאילו הכל כרגיל. תודה, אני מודה לך. זה בסדר, אין צורך. אני אחזור למשרד שלי. טוב, אני אגש לעבודה. אוקיי. הצלחה. תודה. מיכאל, מה אתה עושה פה? מה זה צריך להיות? יונתן אמר שאני... איך אתה מעז להראות את הפרצוף שלך פה? שני עולמות נפרדים, הפוכים, מנוגדים, ואין ביניהם שום דמיון. שני חלומות אבודים, ואנחנו איחודים. סיכוי של 1 למיליון, אז בואי ונשתה לחיי האהבה הסוערת והאכזרית. בואי ונשתה לחיי האהבה האחת הבלתי אפשרית. שמך מלטף את שפתיי ואליי מבטיי, ויש לי סופת מחשבות. אתה מעליי, מתחתיי, בתוכי, בנשימותיי. אבל המילים מתעכבות, אז בואי ונשתה לחיי האהבה הסוערת והאכזרית. בואי ונשתה לחיי האהבה האחת הבלתי אפשרית. כמה שהיא מכשפת, כמה שהיא מטרפת, ותמיד על סף תהום עמוקה, אבל כמה שהיא מתוקה.
נשתה, לחייך